ותודה לטלי על ההשגה הזאת. וכאמור, אני אקדיש חלק נכבד לעניין של השכר בשירות חובה. אבל קודם שתי הערות מקדימות. מדברים כעת על הערכת שירות חובה. עדיין אין לנו תמונה של המצב, מה הוא יהיה אחרי המלחמה הזאת, אבל אחת הבעיות הקשות ביותר שישנן זה שזה צעד כמעט בלתי הפיך. למה זה צעד כמעט בלתי הפיך? עובדה היא, בשנת 67 הגדילו את שירות החובה משנתיים וחצי לשלוש שנים, אחרי הניצחון הגדול. וכל הניסיונות להפחית או להחזיר חזרה לשנתיים וחצי עלו בתוהו, זה לקח כ-50 שנה עד שהורידו 4 חודשים ורוצים להחזיר את זה חזרה. כעת, למה זה? זה ברור. כי מבחינת הצבא, שירות חובה זה סובסידיה. זה קבלת עבודה שמבחינת הצבא זה כמעט חינם. אז אם מציעים משהו כמעט חינם, זה רוצים כמה שיותר. אז ולעומת צבא, שיש לו כוח לחץ אדיר על כל המערכות, המתגייסים מסתבר שהכוח הלחץ שלהם הוא קרוב לאפסי, הם לא מאורגנים, לא מדברים על זה, והעניין כמעט איננו על הפרק. אז זו נקודה אחת שיש חשש שכל הערכה היא תהיה בלתי הפיכה לעוד 50 שנה לפחות. לא, ולא משנה הצרכים, כי עובדה היא, למשל אחרי 67 היה לנו שלום עם מצרים. אני חושב, בכל העולם, יש שלום עם האויב הכי חזק שלך, זה מוכרח להשפיע על השירות הצבאי. לא, כלום, אין לזה שום השפעה. ממשיכים באותה צורה. טוב, אז זו הערה הראשונה. הערה השנייה היא שהשירות, שירות חובה, שהוא בעצם שירות חובה ללא שכר. זאת אומרת, זה שירות חובה כמעט חינם. השירות הזה הוא לא שנתיים לבנות, הוא לא שנתיים ושמונה לחיילים רגילים, אלא הוא הרבה יותר, מכיוון שהצבא מנצל את האפשרות שלו לקביעת שירות, והוא אומר, אם אתה רוצה תפקיד זה, תחתום לי על עוד 6 חודשים או 8 חודשים בשירות חובה ללא שכר. וככה הוא מגדיל את שירות החובה בפועל בחודשים לא מעטים. אז אלה הערות המקדימות. כעת אני עובר לעצם העניין הזה של תשלום שירות, קבלת שירות שיש לו מחיר גבוה. זאת אומרת, השירות שווה הרבה כסף, עולה הרבה מאוד, אבל למי הוא עולה? הוא עולה לחיילים, הוא עולה למשק המדינה, הוא לא עולה לצבא. לצבא, הצבא מקבל שירות מאוד מאוד בזול, שהוא שירות מאוד מאוד יקר. השאלה היא כמה הוא יקר. השאלה היא כמה זה עולה לחייל בשירות חובה לשרת שנה אחת. עכשיו הייתה הערכה של היום במקרה, פורסמה בכלכליסט, הערכה, והתפרסמה הערכה הזאת, שלחייל זה עולה 27,000 שקל בחודש. איך מגיעים לסכומים האלה? זה לא רק הסכום שהוא צריך להסתכר, ואת המחקר הזה דרך אגב עשה גם פרופסור זעירה מירושלים, אומר, כל שנה של שירות דוחה את המשך ההכנסות שלך בעתיד. ובמילים אחרות, אם נחשוב על שתי בנות, בת אחת שהלכה, הסכימה להתגייס, לא, היא חילונית, ובת שנייה שהיא דתייה. והיא הולכת, מתחילה ללמוד רפואה בגיל 18. היתרון שלה, או היתרון של מישהו שהתחיל את החיים או את הקריירה בגיל 18, לעומת מי שמתחיל אותו בגיל 21 או 22, זה לא רק השנים האלה שהוא יכול להרוויח או שהוא מפיק תועלת, אלא זה הפסד נמשך לפי הערכות עד גיל 40, שרק אז הכיסוי הזה עובד. אז אם אנחנו מסתכלים על המחיר הזה, שאולי הוא מוגזם, אני לא יכול להתווכח עם החישוב הזה, של כמה עשרות אלפי שקלים לחודש, פירוש הדבר שהמחיר לחייל שמשרת שנתיים, או לחיילת שמשרתת שנתיים, זה מאות אלפים, מתקרב לחצי מיליון,
ולגבי חייו זה יכול להגיע לעוד הרבה הרבה יותר, אולי קרוב יותר למיליון. אז זהו המצב מנקודת ראות החייל שמשרת, וכמובן גם מנקודת ראותו של משק המדינה, אם החייל לא מנוצל בצורה נאותה. מובן שיש כאן עוד נקודה, והיא שתקציב הביטחון, שהוא כך וכך מיליארדים, הוא לא משקף את הסכום הנכון. תקציב הביטחון הוא כמובן הרבה הרבה יותר גדול, מכיוון שצריך לכלול בו את שווי העבודה של החיילים, או את שווי, את השווי של תפוקת החיילים, שבעצם הצבא לא משלם עבורה. אז יש כאן עוד נקודה, שהיא נקודה שמשפיעה, הייתי אומר, אולי אני אספר לכם סיפור, סיפור על פי לבן, ונראה איך זה. הולך בן אדם וניגש לחבר שלו ואומר לו, חבר, אני רוצה למכור לך פיל לבן, מאוד בזול, עולה 1,000 שקל, אתה מוכן לקנות אותו ב-1,000 שקל? זאת אומרת, מה אני אעשה עם פיל לבן? מה פתאום אני אשלם? מה פתאום אני אקנה פיל לבן ב-1,000 שקל? מה, אני צריך פיל לבן? מה אני אעשה איתו? איך אני אטפל בו? אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? 900 שקל. אז הוא אומר לו שוב, מה אני צריך פיל לבן? מה אני אעשה עם פיל לבן? ואפילו ב-900 שקל. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? אני אתן לך 2 פילים לבנים ב-500 שקל. אז הוא אומר לו השני, עשינו עסק. טוב, מה זה בא בעצם לבטא? זה בא לבטא את הרעיון שכשמשהו הוא חינם, אני מוכן לקבל אותו, אני מוכן לבזבז אותו, לא אכפת לי מה הערך שלו. ואחת התוצאות כמובן, שאם השירות הצבאי הוא מאוד בזול לצבא, זה כמובן מזמין בזבוז או מזמין שימוש לא יעיל בכוח אדם. עכשיו, הפתרון של הדבר הזה, ונוסף לכך, לנקודה שכבר דובר עליה, שבסך הכל בכלל המחזור, אני מדבר יהודים, ערבים ונשים, משרתים בקושי פחות מ-50%, ואז נוצרת האפליה בין הקבוצה הזאת שבעצם מוטל עליה מס, כי הדבר הזה שלשרת בשכר סמלי זה בעצם מס שמוטל על החיילים, אז יש קבוצה שמוטלת עליה מס בשיעור של מאות אלפי שקלים, לעומת זאת קיימות קבוצות אחרות שהן פטורות מהמס. את מהי התוצאה החברתית והתוצאה האחרת, שיש לנו קבוצה אחת שהיא נאמר מסובסדת בכך שהיא פטורה מתשלום, ואילו קבוצה שנייה שמשלמת מס כבד. לעניין הזה יש גם השלכות חברתיות. אם אתם תחשבו למשל מה קורה באילת שיש שם פטור ממע"מ, יתברר לכם שמוכרים שם המון טלפונים, זה משפיע על העסק, ויש מקומות, יש יישובים ששם יש פטור ממיסים, אז היישובים האלה גדלים מבחינה מספרית. מהי ההשפעה של פטור משירות צבאי, מתן הסובסידיה הזאת שניתנת לפטורים, לעומת המס הכבד שמוטל על המשלמים? ואני אומר, להערכתי התגובה היא התגובה הרגילה של מס לעומת פטור ממס, מס לעומת סובסידיה. אני רואה, הקבוצה הזאת שזוכה בפטור מתחילה לגדול. עכשיו צריך לזכור שהפטור לחרדים לא היה קיים עד שנת 77, אלא בממדים מאוד מאוד צנועים. בשנת 77, כשבגין עולה לשלטון ושר הביטחון, דומני זה היה עזר וייסמן, הם אומרים לו, תראה, בסך הכל יש לנו בצבא עודף של חיילים. החרדים האלה שלא רוצים לשלם, כמה הם בכלל? מה אכפת לנו מהם? אז זה עד שהם לא ישרתו. 2,000, 3,000, מי יודע כמה הם? עד שלא ישרתו. אז זה לא משנה בכלל. מה שכמובן לא מביאים בחשבון, שהמספרים לא יישארו ככה. פתאום התברר שמספר החרדים גדל בצורה עצומה. יש לזה קשר, יש כאן שאלה כלכלית, האם זה סתם? האם זה קורה רק ככה? ונכון הוא, אי אפשר להעריך, או קשה מאוד להעריך, מהי ההשפעה של התופעה הזאת של אי תשלום שכר. בייחוד שהתופעה הזאת של סובסידיה בצורת פטור
משירות צבאי, מצטרפת להטבות נוספות שנותנים לחיילים בשירות חובה. כל מה שאני יכול לומר זה שאנחנו רואים נטייה הולכת וגדלה להשתחרר. אנשי ש"ס בשעתו שירתו בצבא, אבל אנחנו רואים פתאום שהבנים שלהם לא משרתים. הם עצמם שרתו, הם היו בצבא. פתאום הבנים לא משרתים. איך זה קורה? מה הגורמים שמשפיעים עליהם? אני יכול רק להעריך שאחד הגורמים זה העובדה שזה פשוט הרבה יותר, זה משתלם. משתלם לא להיות בצבא. מהו פתרון או פתרון אפשרי? ואני חושב שאחד הפתרונות או אחד הצעדים ללכת לכיוון הנכון זה להגדיל בצורה משמעותית, את השכר לחיילים בשירות חובה. קודם כל, הדבר הזה, זה נכון שזה יחייב, זה יחייב תוספת לתקציב הביטחון. ניתן, נוסיף אותה, לשלם את תקציב הביטחון, את מה שזה עולה באמת. אבל ברגע שאנחנו נעשה את זה, הצבא יהיה לו איזשהו אינטרס לבדוק מה הוא צריך ומה הוא לא צריך, ואגב, כבר היום, לפעמים לא כדאי לו להחזיק חיילים בשירות חובה במשכורות של הבעלות של 3,000 או 4,000 שקל, שזה מה שזה עולה לו. הוא אומר, אפילו זה, הם לא שווים, אני רוצה לשחרר אותם לפני הזמן. אז ההעלאה דרמטית בשכר של חיילים חובה, בשירות חובה, תפתור את הנקודה הזו, או תסייע לנקודה הזאת. היא תסייע לעוד משהו. מדובר על חוסר שוויון, על חוסר שוויון בשירות. יש כאלה שמשרתים, יש כאלה שלא משרתים. איך אני מצמצם את חוסר השוויון הזה? אבל התשובה לך, אחי, עשיתי מקודם את ההשוואה בין מישהו שמתגייס למישהו או מישהי שאיננה מתגייסת והולכת נגיד ללמוד רפואה, מחשבים, משהו אחר. הפער הכלכלי בין השניים הוא עצום. על ידי תשלום יותר ריאלי, אני מצמצם אי שוויון. אני לא יכול לבטל אי שוויון. אי שוויון לא ניתן. אבל הדרך היחידה לצמצם אי שוויון או לפתור דברים מן הסוג הזה, זה רק באמצעות תשלום כספי. ותשלום הכספי הוא אמצעי לצמצום אי השוויון בין אלה שמשרתים ואלה שאינם משרתים, וגם, אגב, בתוך הצבא, ברור שחייב להיות הבדל משמעותי בין אותם מקצועות, וכאן דיבר על המינוח, יש מקצועות של הצבא יש חסר, ויש מקצועות של הצבא יש עודף. ברור שבמקצועות שיש לו חסר, הוא צריך לשלם הרבה הרבה יותר. והחסר הזה, זה מצמצם, או יתמצם את גם את זה, או את ההפרש הזה, בין חייל, בין מי שמשרת לבין מי שלא משרת, ובין מי שמשרת שירות יותר מסוכן ומשמעותי ממי שאיננו משרת. וכעת אני אזכיר רק עוד שתי שאלות, שאלות משפטיות, אני אזכיר אותן בקצרה רבה. אני ציינתי שהשירות, שירות חובה, ללא סוכר, שירות חובה זה מס כלכלי. אבל זה הוא מס מיוחד במינו. מכיוון שמס כרגיל, אדם יכול לשלם בכסף, הוא משלם בכסף, הוא משלם אותו מכל מקום. לעומת זאת, שירות חובה, אגב, שירות חובה זה עניין שיש לו היסטוריה עצומה. אנחנו מכירים את זה כבר בתנ"ך. בתנ"ך היה המס, איך היו גובים מיסים? המס נקרא מס עובד. כששלמה המלך רוצה לבנות את בית המקדש, איך הוא בונה? הוא צריך להטיל מיסים על הציבור. איך הוא מטיל מיסים? הוא מטיל מס עובד. זאת אומרת, כל יחידה, אני לא יודע איך זה היה בנוי, אני לא יודע אם זה כל משפחה, או כל כפר, או כל מקום, צריך לשלוח אנשים שיעבדו חינם, שיעבדו אצל שלמה המלך, ויביאו לו עצים ויבנו את בית המקדש. אז זה מס עובד. ואם אנחנו מדברים כעת על שירות חובה, זה בעצם מה שעובד כמו שהיה בימים ההם. אז אני חוזר לנקודות משפטיות. המס המיוחד במס הזה, שהוא מס
ניתן, הוא מוטל באופן ספציפי על דבר מסוים. אני לא יכול לשלם אותו בכסף, כמו שיש מדינות שהיו פעם מרשות לשלם בתשלום כדי לקבל פטור מהצבא או מין רעיונות מנסות, זה לא. אני לוקח את הדבר הספציפי כמו שאני מפקיע קרקע. אז אני, הפקעת קרקע היא גם כן מס, אני לוקח את הקרקע. אבל הכלל הוא כמובן שאסור להפקיע ללא תשלום שכר הוגן. שוב, הפקעת קרקע יש בה אפליה. את הקרקע שלי לוקחים, את הקרקע של זה לא לוקחים. הפיצוי או הדרך גם לפתור את בעיית האפליה וגם למנוע את המס הזה, זה על ידי פיצוי על לקיחת הקרקע. וכעת יש לי שאלה משפטית. האם היום, אחרי כבוד האדם וחירותו, ואחרי שבג"ץ יכול להתערב בחקיקה, האם בג"ץ יכול לקבל את זה שמותר להגדיל שירות חובה מעבר למה שטבוע היום, בלי לשלם שכר? כי כפי שאני אומר, מותר להפקיע, מותר להפקיע גם עבודה. אבל אם רוצים לשמור על עקרונות דמוקרטיים, ליברליים, צריך לשלם. אז זה היבט אחד. ההיבט השני, שהתעוררה לגביו שאלה, ואני מציע גם כן את התשובה, האם אפשר בחקיקה או בחוק לקבוע תקופות שירות שונות? הצבא מתחבט בעניין הזה. אני חוזר על אותה עמדה. העמדה, אתה יכול לקבוע תקופות שירות שונות, אני חושב שאם הצרכים של המדינה מצדיקים את זה מותר, אבל שוב, התנאי הוא שמי שלוקחים ממנו יותר, מי שנדרש להניח לשרת 3 שנים, מקווה שזה לא יקרה, אבל שנתיים וחצי, או 2.8, ומישהו אחר רק 2, אז על התוספת הזאת תהיה עוד תוספת מעל הסכום שאמרתי שהוא הסכום הנכון. טוב, תודה רבה.